במבט ראשון זה אולי נראה כמו אופניים לעצלנים, לא צריך לדווש, פשוט גולשים למטה, אבל המציאות אחרת לחלוטין. להר החרמון אנחנו מגיעים בדרך כלל בחורף כשהוא מכוסה בלבן, אבל יש מי שמגיע גם בימי הקיץ, מצויד במקום במגלשי סקי, באופניים. בחורף אני בא וגולש פה סנובורד, וגם כאילו אני בא בקיץ הרבה ורוכב פה, ואני אוהב יותר את האופניים ויותר אדרנלין ויותר כיף פה בקיץ. זה מתאים לאנשים שאוהבים אדרנלין, אוהבים להיות בטבע, אוהבים לרכב על אופניים בכלל. זה נקרא דאוני, ירידה באופניים כבדים והרבה מאוד מכשולים בדרך. אדרנלין מטורף? אין, זה משהו שאי אפשר לתאר, באמת, מה שאתה מרגיש בגוף, כאילו, אינטנסיביות מטורפת, כל השרירים עובדים, כל הגוף עובד, זה משהו מדהים, מדהים, המהירויות שמגיעים אליהם, דבר יוצא דופן, באמת. אתה רק צריך לשחרר את הראש, לא תשחרר את הראש, אתה מוצא את עצמך עם הראש בתוך האדמה. טוב, מה שאנחנו חייבים להשאיר למקצוענים, כי בסוף, גם עם כל המיגון הזה, יש סיכוי טוב מאוד שגם הטובים ביותר בסוף יפלו. חוץ מהחרמון, גם בצוק מנרה שבגליל אפשר לעשות דאוניל מקצועי. נכון להיום הספורט הזה עדיין לא פופולרי בארץ, רק כמה משוגעים לדבר, חלקם צעירים מאוד. אדרנלין, כוח. אדרנלין, זמן אוויר, מהירות. כשרוכב אני מרגיש כאילו בתוך בועה, אני מתנתק מהכל. הרכיבה האתגרית טובה למי שמחפש פעילות אקסטרים וגם ליהנות מהנוף הצפוני בקיץ. רק לא לשכוח ללחוץ על הבלמים. מלא. טוב, עשור למצעד הגאווה בירושלים, הערב השתתפו בו כשלושה.